אני נולדה לי בת עם מום קשה מאוד בלב. קשה מאוד בלב. הרופאים בכלל לא נתנו לה סיכוי לחיות. לא נתנו לה סיכוי לחיות. כל הפרופסורים ללא יצא מן הכלל. אמרו חד משמעי, הילד הזה יצא לאוויר העולם, לא חי לרגע. זה היה ניסיון שקשה מאוד להעביר לכם את זה במילים. ניסיון קשה מאוד. היה לנו פרופסור בתל אביב, פרופסור, שני פרופסורים בתל השומר, הרופא בבני ברק, הרופא בגבעת שמואל, חד משמעי, הילד הזה חמש דקות לא חי, יוצא מהאוויר העולם, וזה היה תאומים, ואמרו, תורידו את הילד הזה. תורידו את הילד הזה. אנחנו ברוך השם, זכיתי כבר להתחיל ללמוד חובת הלבבות, מאוד להכיר בקדוש ברוך הוא, ואמרתי, קדוש ברוך הוא השתבח שמו. בידו נפש כל חי. מי אמר? מי אתה שתחליט עכשיו שהוא לא יכול לחיות? אם הקדוש ברוך הוא ירצה, יהיה לו חיים. חיכיתי מחוץ לחדר לידה, קראתי תהילים. התינוקת הראשונה יצאה, כל הרופאים מחכים שם בטיפול, ברופאים של טיפול נמרץ, יחידו חדר ניתוח לטיפול נמרץ, עם רופאים בחדר לידה של מומחי לב לתינוקות, טיפול נמרץ, מחכים שהתינוקת תצא, כדי שאולי יצליחו להציל, להאריך לה את החיים במעט. כל המערך הזה היה מוכן, קבעו לנו שעה מיוחדת, שכולם היו מוכנים. מחכים עם האינקובטור הגדול הזה כדי לרוץ מיד לחדר ניתוח. אני עומד בחוץ, מחכה, מוצאים את הילדה הראשונה, אף אחד לא מתייחס אליה. חמודה, חמודה, תמשיכו הלאה, כי אתם יודעים, בגלל הבלגן של השנייה. מגיעה הילדה השנייה, ופתאום אני מקבל עוד ילדה בחוץ. אני מקבל את הילדה. הוא אמר, זה לא אמור להיות עם האינקובטור לרוץ עכשיו לחדר, לא, לא, היא נושמת. הילדה נושמת. אז מה? לא יודעים. בדקו לסיטואציה, חמצן בדם, הילדה בסדר. לא 100%, הייתה בעיה, אבל הילדה נושמת בכוחות עצמה. אני בעצמי לוקח אותה ובוכה, ולא מאמין למראה עיניי, שהילדה הזאת שהייתה אמורה עכשיו כבר להיות לפי שיטתם במקום אחר, אני מחזיק אותה, והיא בוכה, והיא צוחקת, ואני מלטף אותה, והיא חמה, ולוקח אותה. היא עברה ניתוח בלב, היה לה מום בלב, היא עברה ניתוח בלב, אבל היא ברוך השם היום היא ילדה מקסימה. היא ילדה מקסימה. כשהתחלתי לחקור את העניין הזה של הכל לטובה, עכשיו, אני משתדל מאוד לא להיות בן אדם שטחי שאומר, אוקיי, הכל לטובה, ואני לא מבין. אני מנסה להבין, ריבונו של עולם הוא טוב. אני באמת אוהב את הקדוש ברוך הוא. אני רוצה ללמד עליו זכות, אני רוצה לראות את הטוב. ריבונו של עולם, תלמד אותי מה היה טוב בזו שהילדה שלי נולדה במצב כזה וחוויתי את כל החוויות האלה. מה היה טוב בזה? ריבונו של עולם, אני לא מצליח להבין. מה היה טוב בזה? מה יכול להיות טוב זה? שנולדת לך ילדה כזאת. לא על אף אחד, שכולם יוולדו להם רק ילדים טובים ובריאים, שלא תצטרכו כאלה טובות, תצטרכו דברים טובים. אחים יקרים. אחרי כמה שנים הצלחתי להבין מה היה הטוב בזה. פה במקום הזה, באה לי אישה, יושבת בשיעור פה באמונה וביטחון. מתחילה, אישה לא דתייה, היא באה עם חברה שלה שהיא באה לשיעורים, אישה לא דתייה. יושבת כל השיעור ובוכה. בוכה בדמעות שליש. ואני, לא נעים לי. זה היה שיעור נשים. הוא אומר, מה אמרתי שהיא ככה בוכה? אולי פגעתי בה. אולי דיברתי על איזה גלגולי נשמות, ואבא שלה פתאום בא לה בגלגול. מה קרה לגברת שהיא בוכה ככה? כל השיעור יושבת ובוכה. אחרי השיעור היא באה, הסתיים השיעור, מה קרה, גברת? מה קרה? ניסיתי לספר בדיחות, ניסיתי לשמח אותה, לא הצלחתי. הבחורה אומרת לי, כבוד הרב, אני לא... ובוכה. מה קרה, גברת? תרגי, הכל בסדר. הקדוש ברוך הוא איתך, אל תדאגי. מה קרה? תספרי לי. אומרת לי, תשמע, כבוד הרב, היא בחורה בת 37. זכתה להתחתן סוף סוף למצוא את זיווגה. ברוך השם, זכתה להתעבר. וכל הרופאים ללא יוצא מן הכלל אומרים לה, הילד הזה יהיה ילד חולה מאוד. תסמונת דאון, בגלל שהיא גם קצת מבוגרת. בקיצור, אני הייתי אחרי שיעור באמונה וביטחון, ואז אמרתי לה, אל תדאגי. אל תעשי הפלה, אל תורידי את הילד. רופאים אומרים, אבל יש בורא לעולם. יש בורא לעולם. לכי, תקבלי על עצמך קבלה טובה.
תגידי לקדוש ברוך הוא, בזכות זה שאני אעשה מעשה טוב, תגיד, דברי איתו. ריבונו של עולם, תרחם עליי ותרפא את הילד הזה. אמרתי לה לעשות כמה וכמה דברים. הגברת הזאת הלכה, הילד שלה נולד לבן, ברית ביום השמיני, ילד בריא לחלוטין. כשבאה אותה אישה שהביאה אותה לפה, וסיפרה לי את זה, שברוך השם נולד בן בריא, שאלתי את עצמי מאיפה היה לי את האומץ להגיד לגברת לא לעשות הפלה. ואז הבנתי שהקדוש ברוך הוא העביר אותי עם הבת שלי סמינר שלם כדי שאני אוכל לחזק אנשים אחרים. ואחרי האישה הזו היו לפחות 5 נשים, שאני עכשיו זוכר, 5 נשים, שאנשים האלה רצו להפיל את הילד שלהם בגלל שהרופא אמר שיהיה להם מום בלב, ויש פה אנשים שגרים פה בשכונה, וה5 נשים האלה, היה לי אומץ להגיד להם, נשים יקרות, אל תפילו, כי הקדוש ברוך הוא ישלח להם רפואה שלמה, כי הוא הבעל הבית האמיתי, וברוך השם הילדים האלה כולם נולדו. נולדו, אחת נולדה, יש לה בעיה, אבל היא ילדה, והבעיה נפטרת, הבעיה היא תעבור איזשהו טיפול, והבעיה תיפטר. 5 נשמות באו לעולם, בזכות שאני עברתי את מה שעברתי עם הילדה שלי, וקיבלתי כוח. אחרי שראיתי את הילדה שלי, שכל הרופאים אומרים שלא יהיה לה חיים, והיא עומדת לי נושמת בידיים שלי, הילדה הזאת נתנה לי את הכוח לעזור לאחרים, ואז הבנתי אחרי כמה שנים שהילדה הזו הייתה לטובה. שמה שהקדוש ברוך הוא העביר אותי עם הילדה הזו, הוא העביר אותי את המתנה הגדולה ביותר. שום ספר בעולם לא היה לי נותן לי את הכוח לבוא לגברת ולהגיד לגברת, אל תדאגי, אל תפילי את הילד. הקדוש ברוך הוא יכול לרפות אותו ברגע אחד. הכל לטובה.